זה הכל? זה לא הרבה. היו כמה שמונים. זה לא הרבה. איפה? אורי, אתה, זה נראה לי לא מתאים לך, אתה תיפול. היי. נראה מי הגיע. שלום. סבא הנה. איזה היי. מה נשמע? למי יש יום הולדת? תגיד. מזל טוב. הלו, הלו. תראי, החתול ישן. לא קיבלתי, שמתי רק קצת שמן. החתול ישן. החתול ישן? איפה הכלים לסלטים ששבת? הנחתי אותם בצד פה איפשהו. הנה פה על המכונת קפה. מה? כמה היה חווה לשמן את השוקולד הזה? תראה, אבל אני פה, ואת מתי תביא לי? אני יכולה להביא לך. ליזה, שתיינית. אני מבחינת כל הקצב. אורי, אולי אם את... זה מה כתוב? יש לי ביי ביי, איפה אתה? בוא בוא בוא. בייבי בוי. בייבי בוי. נכון, זה שלך, אבל את יכולה לחלוק דברים. את לא חייבת אם את לא רוצה, אבל אם בא אליי חבר, אז הוא... הוא לא ייקח לך את זה הביתה, לא, אל תציג למה. טוב, הנה, הוא שכח ממני. אני כן הייתי את זה, מה זה זה? הוא שכח ממני.